אדם, כדי ששנתו ושנתו תיכתב לו לחיים טובים לו, צריך לדעת שוודאי לו שמידה זו, מידת הצניעות, תהיה קיימת בו ביותר. כך אומר הרב. אומר, אתה רוצה שהשינה שלך והשנה שלך יהיו לך מוצלחים? אתה רוצה שהשינה והשנה יהיו לך טובים? אומר, דע לך שהכל תלוי במידת הצניעות שבך. באמת, אנחנו רואים שאותיות שינה ושנה זה אותם אותיות, רק בשינה יש את היוד. יוד זה אות השם. איזה אות זאת יוד מאלף בית? אומר הרב, זה האות הקטנה באלף בית. זה האות הכי קטנה. כמה שהיא יותר קטנה, כמה היא נראה, כמה היא יותר צנועה. כשאתה רואה בן אדם שמקטין את המעשים שלו, מה אתה אומר עליו? איזה צנוע הוא, אה? תראה מה זה, הוא לא מראה את מה שהוא עושה. איזה צנוע הוא. למה אתה אומר עליו צנוע? כי הוא לא מבליט, הוא לא מתבלט, הוא לא רוצה שהשם שלו יהיה בגדול. הוא מצטנע, ככתוב, הצנע לכת עם השם אלוקיך. אתה רוצה להיות עם השם אלוקיך? אתה רוצה להיות מחובר להשם אלוקיך? אתה רוצה שהדיין ייתן לך דין של רחמים וחסד? הצנע לכת איתו. ובכך שנתך ושנתך יהיו לך לנחת, יהיו לך לשלום. אבל מה התנאי? תהיה צנוע. אתה ביום בראש שנה אתה מתפלל, אבא, למענך אלוקים חיים, זוכרנו, כותבנו, למען מי? אבא, למענך. מה אתה רוצה להגיד לי? שכל מה שאני אעשה זה בשבילך. מה הכוונה? הכוונה, בהומרו, למענך אלוקים חיים, אלא שכל בריאתי וכל חיותי יהיו לשם שמיים, למענך אלוקים חיים. אבא, כל מה שאני רואה זה מה שאתה אוהב שאני רואה. כל מה שאני עושה זה מה שאתה אוהב שאני אעשה. אבא, איך שאני מתנהג זה איך שאתה אוהב שמתנהגים. אבא, מה שאני שומע זה רק מה שאתה אוהב ששומעים. ובזה מעשיך לשמה. אם יש מעלה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותה יותר מכל המעלות שיש בתורה, זה אנשים צנועים. אם יש מה שהקדוש ברוך הוא הכי שונא בכל הדברים הירודים בתורה והשפלים, זה אנשים שהם לא צנועים. תהיה צנוע, אומר השם. אישה שעכשיו באה לשיעור תורה, יצאה משיעור תורה, אחרי השיעור תורה היא לא הולכת לשום מקום שהוא מרובב. לאן היא הולכת? הביתה. באה לילדים שלה. היא צריכה ללכת לישון בדאגה, יתפסו אותי, לא יתפסו אותי, אני אסתיר מה עשיתי. איך היא ישנה? כמו מלכה. למה? הייתה צנועה. לא דיברה עם מישהו, לא שלחה הודעה למישהו, לא ישבה בסתר עם מישהו, לא עשתה מעשה בקטן עם מישהו, לא הייתה באיזה מסיבה, ראו אותה ויגידו שהייתה עם מישהו. מה המעשים שלה היו? צנועים. אדם צנוע צריך לפחד מה יגידו עליו. אדם עושה מצווה בסתר, צריך לפחד שיגידו שם מצווה בסתר. זה מרים לו. הוא ילך לישון יותר רגוע, ברור. אדם שיש לו גאווה יכול לתת לך 200 שקל, תזכיר את אבא שלי בשיעור. אחרי השיעור עושה לך 100 טלפונים, לא הזכרת את אבא שלי, תחזיר לי את הכסף. ואם הוא לא מתקשר בקשת הכסף חזרה, המצב שלו עגום עוד יותר. למה? הוא לא הזכיר את אבא שלי. הוא לא הזכיר אותי. איי, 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 תראה מה זה, הוריד מני, לא הזכיר אותי. הוא לא נרדם שבוע. הוא יכול להיפטר מחוסר שינה. ואדם כזה, השנה תעבור לו מסכנה. אומר הרב, שנתו ושנתו תלויים במידה צניעותו. הכל תלוי בצניעות שלך. אדם שעובד על הצניעות שבו, אז הוא לא עושה מעשים מכוערים.
כי רק על מעשים מכוערים נתפסים אנשים, וכשנתפסים נאנשים הם. תפסתי את אשתי, עושה עכשיו הפרשת חלה. איזה עונש אני אתן לה, יש דבר כזה. תפסתי את חברה שלי רבנו עם ספר תהילים ביד. אוי ווי, אולי יש כאלה משוגעים, לא יודע. אדם שעושה מעשה צנוע הוא נתפס ונענש? לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אולי אצל המשיגן יש שונאים תורה. אבל הקדוש ברוך הוא מה הוא אוהב? הוא אוהב תורה. תורת חסד אוהב השם. ושאתה עושה מעשים בצורה צנועה, אומר הקדוש ברוך הוא אתה שלי. לכן אומר את הדורה, צנעי הלכת עם השם אלוקיך. מה זה צנעי הלכת? לאן שאתה לא הולך? מה שאתה לא עושה, תעשה הכל בצניעות. אני אקח את הטלפון עכשיו שלך. ואתה כל היום רק שיעורי תורה אתה רואה. אתה מפחד למסור את הטלפון או שאתה לא מפחד? למה? כי אם תפסתי אותך לחם, תפסתי אותך קורא איזשהו ברב גוגל שאלה, בהלכה, איך עושים תשובה? מה, איפה כתוב איך עושים תשובה? רמב״ם, רבנו יונה. איך עושים תשובה? כמה חלקים יש לתשובה? 4, 5, זה אומר, מה, זה מה שאתה מסתכל בטלפון, איך עושים תשובה? אתה מתבייש בזה? מישהו יכול להתבייש בזה? לא. חג החנוכה יוצא 8 או 7 ימים. זה מה שחיפשת בגוגל? אבל אם בן אדם עשה משהו בטלפון לא צנוע ולקחת לו את הטלפון, הוא מתבייש בזה או לא מתבייש בזה? הוא הולך לישון או לא הולך לישון? אולי הוא הולך לישון, אבל אחרי שתפסת אותו הוא לא ירדם. ואם הוא נרדם, הוא סימן שהוא בהמה גדולה. אומר הקודשא בריך הוא, אומר הרב, כל שנתו ושנתו תלויים במידת צניעותו. ככל שאדם יהיה יותר צנוע, כך יהיה גם ישן טוב וגם שנתו תהיה טובה, שנתו תהיה טובה.